אבינו, אולי מתן תורה, זה האירועים החשובים. ואיפה כדאי לשים את הדברים הכי חשובים האלה מבחינת הנדל"ן של התורה? ספר בראשית, ספר דברים, זה הפתיחה או הסוף של התורה. שמות ובמדבר, לכאורה זה, אם הייתי כותב סיפור, אז זה היה דברים של אין בהם את ההתרחשות הכי קריטית. ומה אמור להיות ממש בלב של התורה? הלב של התורה מבחינת הנדל"ן, כמו מה שיש ממש באמצע התורה, הטור האמצעי, הוא לכאורה צריך להיות הכי קריטי בכל התורה. ומה הקדוש ברוך הוא החליט לשים שם? מה משה רבנו, על פי השם, כתב שם? את ספר ויקרא. מבחינת המיקום שלו, הוא במקום הכי חשוב בתורה. ומבחינת ההתרחשות, כנראה שזה הולם. האם אנחנו מרגישים ככה? אני חושב שלא פעם אנחנו יכולים להרגיש שהפרשות האלה זה פסוק ועוד פסוק, כל החטיבה הראשונה של הקורבנות. החטיבה השנייה של הטהרה והטומאה. החטיבה השלישית אולי היא יותר נוגעת אלינו. חטיבה של מוסר ומה שצריך לעשות ואיך נכונה לנהל חברה. אבל שתי החטיבות הראשונות, שזה שני שליש מספר ויקרא, לכאורה היה אפשר להניח את זה באיזה ספרון צד, שהוא יהיה ספרון של כהנים. כל כהן כשהוא מגיע לגיל 20, 25 או 30, הוא מקבל את הספרון הזה של זה מה שכהן צריך לדעת כדי איך לתפעל את המקדש או את המשכן. למה צריך שכל עם ישראל ישמע את כל מה שנוגע לכהנים? איך מתארים מצורע? איך מתארים יולדת? איך מקריבים קורבן? מה עושים עם הדם או עם האיברים של קורבן חטאת, למשל? קורבן חטאת גם בעלים לא עובדים, לא אוכלים. אבל זה, מההקרבה והלאה זה רק כהנים עסוקים בזה. אז למה כל עם ישראל צריך לשמוע את הדברים האלה? וגם למה דווקא את זה שמו בלב של התורה? ויקרא צו שמיני. למה זה נוגע אלינו? ומנגד, יכול להיות שהתשובה תבוא מהכיוון של כמו שיש נדל"ן של התורה, של מה אני תופס בכל אחד מהמקומות, אז יש גם חור במסר של התורה. כמו התורה עוסקת באיך הקדוש ברוך הוא ברא העולם, איך הוא יצר את עם ישראל, מה קרה, איך הוא בחר את עם ישראל והוריד אותם למצרים והוציא אותם ממצרים, וכל מיני דברים שצריכים לעשות ברגע שאנחנו עם של השם, עם של התורה. יש איזה חור שיש בתורה. מה החור שיש בתורה לכאורה? זה מה הקשר עם השם, האופי של הקשר עם השם. בספר דברים אנחנו שומעים הרבה על זה שאנחנו צריכים קשר עם השם. אבל איך בונים קשר עם השם? מה מערכת היחסים שלנו עם השם? איך בונים אהבה עם השם? איך מתבשרים? איך הורגים? איך מאמינים בהשם? שומעים על הדברים האלה בספר דברים, אבל איפה בונים את הדברים האלה? אז יש התאמה בין הלב של הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, וגם הלב של המיקום של התורה. וזה יושב על זה. וזה משהו שבעיקר רואים את זה בפרשנים הגרמנים של סוף המאה ה-19, של הרש"ר הירש, של הרד"צ הופמן והתלמידים שלהם. רואים שהם מתחילים לפתח את כל מערכת הקורבנות. הרמח"ל הקדים אותם ב-200 שנה, אבל בשפה יותר קבלית. והם, רד"צ הופמן והרש"ר הירש, עשו את זה בצורה יותר רציונלית, אבל שניהם כיוונו למקום של הלב של התורה, באמת הוא הלב, הוא אמור להיות הלב של התורה. שכל מערכת הקורבנות, הוא בא ללמד אותנו מה מערכת היחסים שלנו עם הקדוש ברוך הוא. ואיך עובדים בכל קורבן, הוא מראה איך אנחנו עובדים על חלק מסוים של הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא.
ובגלל זה זה לא בתורת כהנים נפרדת, כי זה היה אמור להיות זה. אבל כמו שבונים קשר, זה לא תמיד מספיק כדי לבטא את זה במילים. להגיד, מה החלקים של קשר? א', ב', ג', ד', אז בואו נעשה א', ב' וג', ד'. הרבה פעמים הביטוי הוא חמקמק. חלק מסוים של קשר, הוא לא ניתן לביטוי במילים. ומעשים זה משהו שהוא לא ממש זה, הוא לא אומר מה כל חלק כל חלק וחלק, אבל הוא רוקד מסביב. הוא ביטוי חיצוני של הקשר הפנימי. ומה הביטוי הפנימי של הקשר הפנימי במערכת היחסים שלנו עם הקדוש ברוך הוא? אם קורבנות זה הביטוי החיצוני של הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, אז מה הביטוי הפנימי של הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא? זה התפילה. התפילה זה הביטוי הפנימי, שאנחנו ממש כן מבטאים בפני השם את הכמיהה, את הערגה, את השבח, את ההודאה. זה הביטוי הפנימי, שהחליף שהתפילות כנגד קורבנות תקנו. אז לכאורה התפילה זה ביטוי הרבה יותר אותנטי וישיר של העולם הפנימי. אז למה בכלל צריך קורבנות, אם זה ביטוי חיצוני? לא מספיק ביטוי פנימי של תפילות? זה גם כל כך מפורש. אני לא יודע מי היום, אחרי שיש לנו עולם של תפילות. אני לא יודע מי היה רוצה לחזור לקורבנות. כמו בקשר גם עם הזולת, אז גם בקשר עם הקדוש ברוך הוא. יש משהו בקשר שהוא רק של תפילות, שהוא רק של דיבור, שהוא קצת דומה לדייטים. לזוג שהוא יוצא, שהוא עכשיו רק מכיר אחד את השני, יש הרבה מאוד דיבור, אבל אין מימוש של הקשר. יש רעיונות ומחשבות וערגה הדדית, וזה קשור לעולם של תפילה. בפועל, לבנות בית ביחד, בית כמו בית המקדש, או לנהל מערכת קשרים, מערכת יחסים שהיא מורכבת מכל מיני חלקים, כבר להקים משפחה, לנהל משק בית, שזה גם חלק מהקשר, לשכלל קשר. כל זה הוא קורה באזורים החיצוניים של קשר. והאזורים החיצוניים מתבטאים במשכן, בבניית המשכן, כל החלקים השונים של המשכן, ובקורבנות, שזה כבר הפעילות בתוך המשכן. כל המערכת החיצונית של כל הביטויים הפנימיים. ולמערכת הזאת של ניהול בית ביחד עם ניהול עולם ביחד עם הקדוש ברוך הוא, יש חלוקה שאפשר לחלק אותה לשניים. אפשר. את מה שאני חייב לעשות, ברגע שאתה מנהל משפחה או בית, אז יש מה שאתה חייב לעשות. חייבים לשלם ארנונה. חייבים לרשום את הילדים לבית ספר או לגן. חייבים לדאוג לצרכים הבסיסיים של הבית, שיהיה אוכל בבית, שיהיה כסף לשלם את האוכל. יש את כל המערכת של מה שחייבים. אם משהו נשבר, צריך לתקן אותו. אם יש צנרת שנשברת ואני לא יודע לתקן את זה, צריך להביא מישהו שכן יתקן אותו. אם יש ילד שעובר עכשיו בלאגן, צריך לטפל בזה. אפשר להזניח את זה תקופה מסוימת, ואז מן הסתם יהיה צריך לטפל בזה בצורה עוד יותר חמורה. זה כל זה מערכת של מה שחייבים לעשות. יש מערכת אחרת, מקבילה, של מה שרוצים לעשות. שזה נע אנחנו עכשיו אוכלים ארוחה, ואיך יש את איך שאני רוצה שהארוחה תיראה. הייתי רוצה שילדים יפנו אחרי שהם מסיימים לאכול. הייתי רוצה שיהיה דיבור מקרב ביני ובין המשפחה. הייתי רוצה שיהיה תוכן רוחני, או תוכן יהודי, או תוכן יהודי רוחני בשולחן. הייתי רוצה שילדים לא רק יאכלו וייעלמו. כל זה רוצה, מצד החייב, יכול להיות שאנחנו לא חייבים שיהיה דיבור בשולחן, יכול להיות שכל אחד אוכל, מזין את הנפש, את הגוף שלו, ונעלם מהשולחן. אבל הייתי רוצה שיהיה משהו אחר, הייתי רוצה שמשהו אחר יקרה בקשר ביני ובין המשפחה. יכול להיות שגם אם אני מנהל בית לבד, או שאני גר בדירת רווקים שותפים,
או שאני חי לבד, אני בכל זאת רוצה שיהיה משהו בבית שלי, הייתי רוצה שיהיה משהו יהיה מעוצב בצורה מסוימת. הייתי רוצה שיהיה לי שעה של מדיטציה או שעה של התעמלות בשביל הגוף או בשביל הנפש. כל זה שייך למערכת אחרת של רצון. והמערכות האלה קיימות גם במערכת של קורבנות. אני מניח שאתם יכולים לזהות את זה. זה כבר בפרשת ויקרא. הוא חוזר שוב בפרשת צו, שתי המערכות האלה. אבל מה עם שתי המערכות האלה? ועם מה פותחים? קודם כל, איך אנחנו מייסדים בית? בגלל החובה או בגלל הרצון? אני חושב שהדור שלנו זה קצת יותר בגלל הרצון. זה לא תמיד היה ככה. זה מאוד קשור לשלב בהיסטוריה, בהתפתחות של עם ישראל והתפתחות של העולם. איפה אנחנו נמצאים על הרצף. אבל אני חושב שהיום אנחנו כן פותחים בקשר, פותחים בבית, הרבה מהחברה שלנו פותחים, וזה בגלל הרצון, בגלל כל החלקים הרצוניים. יכול להיות שמהר מאוד אנחנו נמצא את עצמנו באזור של החייב, וטובעים באזור של החייב. ורק פוגשים אחד את עצמנו, פוגשים את עצמנו ופוגשים אחד את השני סביב מה שחייבים. כן טוב שאנחנו נעצור ונגיד רגע, כן, האזור הזה של החייב, הוא, חייבים אותו. כלומר, אין משפחה ואין בית בלי האזור של החייב. אנחנו לא היינו רוצים לגרש אותו. אבל אנחנו פותחים בית בגלל הרצון, היום. פותחים בית בגלל הרצון. וככה גם הפרשה שלנו פותחת באזור יותר רצוני. מה האזור יותר רצוני? זה קורבנות נדבה. מה האזור היותר חייב? קורבנות חובה. מה האזור הרצוני של קורבנות נדבה? אז הפרשה פותחת עם קורבן עולה, שיש כמה סוגים של קורבן עולה, וכולם זה כשנפש מבקשת, כשהיא רוצה. אחר כך יש מעבר, נדלג עליו רגע, ואז יש את קורבנות השלמים, שזה אדם בוחר להביא שלמים. המעבר בין עורלה ושלמים זה מנחה, שזה קורבן מן הצומח, והוא גם ברובו רצוני. חלק יותר דומה לעולה, חלק יותר דומה לשלמים, אבל הוא גם חלק שייך לקורבנות הנדבה. אחרי שלמים יש מעבר לחטאת, וחטאת עולה ויורד, ואחר כך אשם, שזה האזור, כל האזור של החייב, של קורבנות החובה, כל החטיבה של החובה. כל המרחבים האלה של החובה, זה אזורים שאדם יגיע למקדש, למשכן, למרות שלא תכנן, אבל הוא חייב להגיע. ושני המערכות האלה מקבילות, ופה אני ממש מנסה בצורה נקודתית לשלב בין הלב של התורה ובין הלב של האדם. כי בעיניי זה לא נמצא שם סתם. באמת אזור שהוא צריך להיות. אז עד כאן במקרו, כלומר הייתי מאוד שמח להרחיב יותר במקרו, אבל אני כן חושב שבדיוק כמו שלב בלב האדם, אז ככה גם בלב של התורה. אני לא רק רוצה לדבר על זה שבקשר יש אהבה ויש אזור של חובה, אלא בלב של האדם, אם לא מדברים על אזורים ספציפיים, אז נשארנו כזה באוויר. וגם לא ממש הבאנו אמצעים לתרגם את זה, לתרגם את הקורבנות לתוך נפש האדם, לתוך האזורים שלנו. וזה משהו שממש אני לא הייתי רוצה ליפול בו. כי האזורים של המשכן, בגלל שיכול להבחין, שזה כאילו עוד פסוק ועוד פסוק ועוד פסוק ועוד קורבן וזורקים דם ומתי זורקים מתנה אחת, מתי זורקים שתי מתנות שהן ארבע, מתי זורקים ארבע מתנות, כאילו כל העולם הזה יכול להיות שהוא ילאה, אז מדברים באופן כללי על כל העולם הקורבנות. ובגלל שמדובר בלב של האדם, בלב של התורה, אז כן נצלול פנים, וזה מה שאנחנו צריכים לבחור. והבחירה הזאת אומר שאנחנו צריכים לבחור בין נדבה ובין, ובין חובה. כמו האתגר הזה עם, עם עולם הקורבנות, שהוא באמת יבטא עולם פנימי ולא יהיה ריק, אז ככה גם עם המחליף שלו. אז מה שאמרנו שהחליף את עולם הקורבנות זה התפילות. גם התפילות. ברגע שהלב של לב של הקורבנות נהיה ריק, שיכול להיות שהגענו למצב הזה,
ברגע שהקורבנות נהיים ריקים, ועם ישראל צועק היכל השם המה, כלומר, מה שהנביאים אומרים, שאנחנו פשוט סומכים על זה שקורבנות עושים את העבודה, כי זה הלב של התורה וזה הלב של הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא מחריב את בית המקדש, או מחריב את המשכן. והאמירה של החרבת המשכן זה שאנחנו רוצים שכל הביטויים, כל המעשים האלה יהיו ביטויים של עולם פנימי, קשר פנימי. אבל אם עם ישראל מקריב קורבנות, ואחד כלפי השני הוא לא מכבד ולא יוצר חיבור, או כלפי השם הוא לא דואג ליתומים ולאלמנות, אז ממילא זה לא ביטוי, ואנחנו לא חווים את עולם הקורבנות כחלק מהמערכת של הקשר עם הקדוש ברוך הוא, ודבר כזה צריך להחריב, לא כי זה רע, אלא כי זה איבד את הייעוד האמיתי שלו. ואם מחריבים את עולם הביטויים החיצוניים, אז יש סיכוי שאנחנו נתעורר שוב ללב, שאנחנו נקלוט שאנחנו צריכים לעבוד יותר על הקשר, ולא רק על הביטויים של הקשר. כי נתלינו בזה, כי זה כל כך עוצמתי שנתלינו בזה, כי זה באמת כן יכול להיות ביטוי כזה. ככה כל קשר, ברגע שזה רק הופך להיות אך ורק הביטוי החיצוני, אז צריך לעבור תהליך של עבודה על המרחב הפנימי. אבל גם במרחב הפנימי, אפשר להגיע לטיפול זוגי, וגם שם זה יהיה רק משהו חיצוני, גם בתפילה. אנחנו נגיע למשהו חיצוני. למצב שהתפילות הן גם, רק, אפילו למרות שזה דיבור, שזה מרחב הרבה יותר פנימי מאשר מעשים. גם הדיבור יכול להפוך לריקון, לריק, שהאותיות והמילים הן ריקות, והן לא נושאות את המתפלל, לא נושאות משאלת לב שיש לו, אלא הן סתם מילים ריקות. ואז גם את זה נצטרך להחריב. אבל גם אז זה לא החרבה של התנועה הפנימית. כי אפילו מילים זה משהו חיצוני. והתפקיד שלנו, ואנחנו יכולים לעשות את זה דרך הקורבנות, זה לגלות מה התנועה הפנימית בלב התורה. ממילא מה התנועה הפנימית בלב האדם. ואז אולי להחיות את הדבר הפנימי הזה, שהוא גם הדבר הפנימי של התפילות, והוא גם הדבר הפנימי שנמצא מאחורי כל הקורבנות. וככל שאנחנו נחיה יותר, וזו המשמעות של המדרש, ש... שהשם אומר לאברהם, על הזרע העתידי שלו, שלא יהיה לו בית מקדש, אז מה הוא יעשה? אז אם הוא יעסוק בקורבנות, אז זה כנגד הקורבנות. וזה גם תפילה שאנחנו אומרים בסוף של הקורבנות, שאנחנו מתפללים להשם שיהי רצון, כמו שעסקנו בקורבנות, אז ככה גם זה יהיה כמו שהקרבנו קורבן. כי בעצם מה שקורה זה שאנחנו בונים עולם פנימי, שהוא אמור למלא את המרחב של הקורבנות, במצב הטוב שלו. ואם אנחנו כן מצליחים למלא את המשמעות של הקורבנות, את המשמעות של הלב של התורה, אז כבר יהיה ליבה פנימית שכשתרד משכן, ושאנחנו נבנה את בית המקדש, ושתחזור מציאות של בית המקדש, כבר יהיה לנו את המלאות הזאת למלא את בית המקדש, ולא יהיה צורך להחריב את בית המקדש השלישי. כלומר, אחת הסיבות שיש אמונה רווחת שבית המקדש השלישי לא תיחרב, והיא תהיה בניין עדי עד, זה בגלל שהיה לנו גלות מלאה, הכי ארוכה, של 2000 שנה, שלא היה לנו בית מקדש, וממילא בנינו, אנחנו שואפים לבנות את העולם הפנימי הזה, שהוא לא תלוי בית מקדש, וממילא כשיבוא את בית מקדש, העולם הפנימי הזה הוא מספיק עשיר, שהוא לא מתפוגג, והוא כן יכול למלא את בית המקדש, כדי שאנחנו לא רק נעשה את זה בצורה ריקה. אז חלק ממה שאנחנו נעשה פה, הערב שאנחנו נבחר משהו מאוד מאוד צר, בתוך העבודה הזאת של בית המקדש, נפתח את המשמעות הזאת, ואולי ננסה לזקק אותו, ולהקביל אותו גם לעולם הפנימי, במרחב הביתי שלנו, ונבנה אותו שם, נבנה אותו בצורה אמיתית. ואז כשבעזרת השם בית המקדש, אז נוכל גם לבוא עם הקורבנות, עם המשמעות הזאת המלאה. אז קודם כל, מה ההבדל בין עולה ושלמים? שניהם זה קורבן נדבה.
אז בן אדם רוצה להביא קורבן כלשהו, זה טוב שהוא מביא את זה, אז קדימה, שיביא. מה ההבדל בין עולה ושלמים? התחילו לחפש כבר, גם במילה, אבל גם בפסוקים. פרק א', פרק ג' בויקרא. אפשר לחפש פה. עכשיו, מאוד יקר לי, כי אני לא רוצה להשאיר את זה יותר מדי זמן, אבל כן יקרות לי הדקות האלה. כי אני הולך להביא לכם משמעות מאוד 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 צרה וספציפית של קורבן עולה ושלמים. אבל היכולת של מי ששומע לפתח את זה, זה מן הסתם יהיה בזיקה עם עולם פנימי שלכם. החיפוש הזה אחר משמעות פנימית, בדרך כלל זה חכם שמבין מדעתו, או שהוא מבין מהדעת שכבר קיימת לו. אז אם אתם תחפשו מה המשמעות של עולה ושלמים, תחפשו את זה בפסוקים, אתם תגיעו למקומות הרבה יותר רחבים ממה שאני הולך להביא. במיוחד, מה שאני הולך להביא בכמה דקות. ובגלל זה תחפשו. מה ההבדל בין עולה ובין שלמים? ומה שמסתתר מאחורי השאלה הזאת, זה אם אני עכשיו מביא קורבן נדבה להשם. אם אני עכשיו מביא מבע, כרגע כשאין לנו בית המקדש, אז אם אני רוצה להביא מבע של נדבה, מבע, שאני לא בא להשם כי אני חייב, אבל אני בא להשם כי אני רוצה. אז איזה מבע אני יכול לבוא איתה באחד, כן. איזה מבע אני יכול לבוא איתו כלפי השם. איזה סוגים יש? צריך לחפש בפסוקים. והחיפוש בפסוקים הוא בעצם חיפוש בנו. כי אנחנו משליכים את מה שאנחנו מכירים מעצמנו ומהתורה על הפסוקים. וזה חיפוש שהוא אמור להיות. ככה התורה עוזרת לנו לחפש בנו. צריך לחפש באופן מבוקר ומלווה ומונחה, במקום לחפש באופן אה, מפוזר וכללי, שזה גם חיפוש טוב, אבל חיפוש עם התורה, חיפוש הרבה יותר מונחה והוא בשימוש בספר שנועד לזה. אז מה ההבדל בין עולה ושלמים? אפשר לחפש בספר ויקרא, אפשר גם לחפש בספר צו, שהוא קצת יותר מבטא איך שהאדם ניגש לקורבן, ובגלל זה הוא גם מפרט בשלמים את התודה, הנדר, נתבה שיש בשלמים. מה ההבדל בין שלמים ובין עולה? מה אתם אומרים? לפי פשט של הקורבן, רואים, וזה רק בחינה אחת של הקורבן. לפי הפשט של הקורבן, עולה, הכל עולה להשם. מביאים את הקורבן, מעלים את כולו על גבי המזבח, והכל עולה להשם. כלומר, בעלי הקורבן, מי שהביא את הקורבן, למרות שזה שלו, למרות שהוא לא היה חייב להביא את זה, הוא מביא את הקורבן, והכל נאכל על גבי המזבח. הכל מוקטר. המשמעות של המילה מוקטר זה להפוך משהו חומרי לרוח. יכול להיות שזה גם קשור לקשר, למילה קשר. קט רש, קשין רש. אבל הפשט של המילה זה להפוך את זה כאילו, כביכול, כאילו זה עולה השמיימה, ומה שהיה פה על הארץ עולה להשם. וזה מבע פנימי בסיסי של קורבן עולה. שאני בא אל השם, ואני פונה רק כלפי השם, כולי להשם, הורג להשם, פה תשלימו את החסר. זה יכול להיות שזה כמו שהרמב"ן אומר, שזה אדם כאילו מקריב את עצמו להשם. כאילו כל כולי מגיע מהשם, ואני מביא את עצמי אל השם, כי הכל, כי ממך הכל מידך נתנו לך. הייתי רוצה להביא את עצמי אל השם, אבל אנחנו בעם ישראל לא עושים את זה, ובגלל זה אני מביא קורבן שהוא כנגדי, ומביא את הכל להשם. זה אפשרות אחת. ואפשר גם לפתוח בעצמכם עוד אפשרויות. של מה זה אומר שהכל הולך אל השם. זה גם רק זכר, שזה שונה מ- מקורבן שלמים. מה התנועה של הזכר? האם התנועה של עולה להשם, שהכל הולך להשם, המסירות הזאת, הנחישות הזאת, חדירת המטרה, האם זה קשור לזכר? לתנועה של זכר, שהוא רץ אל האש, יכול להיות, יכול להיות. גם לאישה כמובן יש מסירות, אבל צורת ההתמסרות של האישה היא שונה מצורת ההתמסרות של הזכר. אז פה יש שני הבדלים,
שציינו על עולה. ומה זה שלמים? שלמים, גם הכהנים אוכלים, שזה לא קורה בעולה, גם המזבח אוכל, שזה כאילו כביכול מה שעולה להשם, וגם האדם אוכל, גם מי שהקריב את הקורבן, למרות שהוא ישראל, הוא אוכל, שלמים. אחד הפירושים שמובאים במדרש, ורש"י גם מביא את זה, שזה שלום לכולם, שזה גם הבעלים, גם הכהן, וגם הקדוש ברוך הוא. כולם שותפים בזה. זה מבע אחר. מה המבע של שלמים? מישהו שבא ומביא קורבן שלמים לקדוש ברוך הוא, אז מה המבע שלו? נסו לעלות בעצמכם לפני שאני מכניס לכם מחשבות. ותנצרו את מה שעולה לכם, ואם זה שונה ממה שאני מעלה, אז תנסו לשמור את שניהם, ואם אתם צריכים לזרוק אחד, אז תשמעו את מה שאתם העליתם. כי זה כנראה יותר קשור לנפש שלכם. גם, שוב, שלמים זה זכר או נקבה, זה משהו אחר. שלמים יכול לבטא, ובצו רואים, בפרשת צו רואים כמה סוגים שונים של שלמים, אבל ויקרא, כשזה עדיין כללי, שלמים מבטא את זה שאני מרגיש שאני ביחד עם השם, שאנחנו ביחד. אני איתו, אני בטוב איתו, אני בטוב עם הנציגים שלו, ואני מרגיש שבאמת כן, יש בינינו קשר. פה אני חוזר לדוגמת הבכי על כדורגלנים, כשהם מחטיאים, או הכעס כשהם מחטיאים, או השמחה על זה שהם מבקיעים. כשאני מרגיש שהכוהנים הם באמת מחוברים אליי, מייצגים אותי בתוך בית המקדש, אז אני באמת חלק מהעבודה שלהם. ובגלל זה גם ספר ויקרא, בפרשת ויקרא, בצו, בשמיני, למרות שזה הרבה מאוד פעילות של כהנים, אם אני באמת חש שהם שליחים שלי שמה, אז אני עוקב אחרי מה שהם עושים, ואני מחובר אליהם, אני בוכה כשהוא לבכות, אני שמח כשהוא לשמוח. כמו שמישהו שומע חדשות, והוא רוצה שעם ישראל יצליח, הוא מחובר אליהם, למרות שהוא יושב על הספה, והוא לא עסוק במילואים. הוא מחובר בקישקע. ובגלל זה כן רואה לכל עם ישראלים, אנחנו עוקבים אחרי התהליך, אם אנחנו מצליחים כן לחבר את עצמנו. אז קורבן שלמים זה כשאני רואה את הכהנים, אני אומר, כן, כן, הם איתי. אני רוצה שהם יאכלו איתי. הם עושים פה עבודה כל ימות השנה, אבל זה באמת עבודה שלי, אני מרגיש שזה משפיע עליי, אני מרגיש שזה משפיע עליי ברכה. אני מחובר להשם, יכול להיות שזה מישהו כמו תודה, קורבן תודה, שזה אחד הביטויים שיש בספר, בפרשת צו. שאני מודה להשם, הוא איתי, או שזה נדב ונדבה, שאני רוצה שהוא באמת יהיה קשור לחיים הפרטיים שלי, שזה נדר שהוא משהו שהוא קשור אליי, ולא המצוות שכל עם ישראל קיבל. אז זה נדר ונדבה, שזה גם קשור לשלמים. זה האופי של שלמים, שיש בינינו שלום. ואני מבטא את זה בקורבן, אני מבטא על ההודעה, או אפילו לא ההודעה שאני מודה, שאני שמח על זה, אלא שאני פשוט חווה את זה. אני מבטא את החוויה שיש לי, שאני הולך ביחד עם השם בעולם, שהוא מלווה אותי, ואני גם מלווה אותו. לא שהוא פועל לבד, אלא שאני פועל איתו בעולם. וקורבן שאני מבטא את זה. זה לעומת קורבן חטאת, שמישהו שם מן הדרך, לא יודע איך אמרו, שמישהו שם מן הדרך, והשם רוצה שהוא יגיע חזרה לבית המקדש. זה משהו אחר לגמרי. שם זה לא רצוני, זה שונה. אז בואו ניכנס עוד יותר פנימה, לתוך קורבן שלמים. דוד, אתה יכול לסגור את הדלת חמוד? תודה חמוד. לתוך קורבן שלמים. אז אם זה הביטוי, אגב, למי שלא, עדיין לא מחכה, אנחנו בתוך זה, אנחנו נכנסים יותר ויותר פנימה לתוך הקורבנות. אז לא לחכות. אנחנו פותחים את זה עכשיו, ופשוט לעקוב אחרי זה, כי אנחנו נגיע למצבים עוד יותר פרטיים. ופה אני מזמין אתכם גם במהלך הכניסה שלנו יותר ויותר פנימה, אז לעקוב אחרי מילים שאנחנו מציינים, או מילים שאנחנו לא מציינים, ותזיקה, מה מאיר לכם. הכוונה של מה מאיר לכם זה, מה נראה לכם, וואו, כן, יש פה משהו שנוגע אליי. יש פה משהו שנראה לי משמעותי, זו לא מילה שאומרים סתם. אז בתוך קורבן שלמים, למשל, אנחנו היינו יכולים גם לפתוח הרבה על קורבן עולה, ועל קורבנות עולה. עולת העוף, שזה ייחודי, זה לא מופיע בקורבן שלמים.
אז בתוך קורבן שלמים היינו גם יכולים לפתוח יותר על המנחות, או על החטאת, או על אשם, חטאת עולה ויורד בכלל, אנחנו יכולים לפתוח. אבל רק בשביל הטעימה, ואדרבה, אם זה כן מדבר, אז מוזמנים לעשות את העבודה הזאת לבד, על קורבן חטאת, על קורבנות המנחה השונים. אז קורבן שלמים, אם הביטוי זה שאנחנו שלמים ביחד, אז לכאורה היה מספיק שיהיה קורבן שלמים אחד. מה יש בפועל? פרק ג' ואם זבח, ככה נפתח את הפרק. ואם זבח שלמים קורבנו, אם הנה בקר הוא מקריב, אם זכר עם נקבה תמים מקריב לפני השם. זה סוג ראשון של קורבן שלמים. ופה נפתח משהו שנוגע לכל קורבנות, כל הקורבנות, גם הנדבה וגם החובה, שזה ההבדלים שיש בין בהמות. נאמר בסוף קורבן הבקר, יש סוג שלמים אחד שזה קורבן בקר, שזה כמו פר או פרה. שניהם אפשר בקורבן שלמים. מה החתימה של החלק הראשון, של קורבן הפר, של שלמי פר או פרה? והקטירו אותו בני אהרון למזבח על העולה, אשר על העצים, אשר על האש, אישה ריח ניחוח להשם. יש אישה, זה אישה, סימן שאלה מה זה? ריח ניחוח להשם. זה עושה ריח ניחוח להשם. מעניין, בגלל שממש בקורבן שקראנו לפני זה, מנחת ביקורים, לא כתוב שזה עושה ריח, כתוב אישה להשם. לא כתוב ריח ניחוח להשם. סימן שאלה גדול, למה דווקא זה עושה ריח ניחוח להשם? קורבנות גם עולה עושה ריח ניחוח להשם. נראה את הקורבן הבא, שלמי צאן, ואם מן הצאן קורבנו לזבח שלמים לאדוני, זכר או נקבה תמים יקרבנו. אז גם פה כמובן, זכר או נקבה, זה קורבן צאן. אני מדלג, פה יש גם עלייה, כלומר את החלק האחורי של הבהמה, שפשוט אין בפרה, לפרה יש זנב דליל כזה, אבל לכבשים, במיוחד כבש האליה בארץ ישראל, שעדיין הבדואים מגדלים אותם, אנחנו בעולם המערבי פחות מגדלים כבש האליה, אבל הבדואים בישראל כן מגדלים את כבש האליה, יש לו חלק אחורי כזה, בתחילת הזנב, חלק שמן כזה, זה העלייה. אז פה את זה יש, זה חלק מיוחד שיש בצאן, שהוא מוזכר ואין אותו בקורבן בקר, והחתימה שלו זה והקטירו הכהן המזבחה לחם אישה לאדוני. פה זה כבר לא ריח ניחוח. שאלה. זה כן לחם, שזה לא היה בהתחלה. תודה רבה. מעולה מאוד, טוב שאתה אומר חמור, תודה. יכול לסגור חמור? תודה. זה כן לחם, שזה לא שמענו קודם. מה זה לחם? וזה שוב אישה לאדוני. לחם אישה לאדוני. אז פה, אצל הכבש היה לחם, אישה, ואצל הפר היה אישה, ריח ניחוח, לא לחם. והקורבן האחרון של שלמים, ואם עז קורבנו, אני קורא בפסוק י"ב למי שעוקב, ואם עז קורבנו, והקריבו לפני אדוני. אני מדלג על הכל, מחילה, אז אני פשוט רוצה שאנחנו כן נקיף את קורבן שלמים. והחתימה שלו, והקטירם הכהן המזבחה, לחם אישה לריח ניחוח כל חלב לאדוני. פה אין עלייה אפילו, אבל עדיין, עלייה זה חלב. אז פה אין עלייה, ועדיין פה נאמר כל חלב לאדוני. יש פה גם את החתימה של לחם, גם את החתימה של אישה, גם על הריח ניחוח שלא היה בכבש, וכל החלב לאדוני. נראה שהעז הוא סוג של כאילו, לפי החתימות, שעדיין לא פירשנו מה המשמעות של כל אחת. נראה שהעז הוא כאילו, הוא השיא, הוא פסגת קורבן שלמים. אז למה הוא מופיע אחרון? כאילו, לכאורה אם הוא כזה, כי זה חשוב, שהוא גם, עוד לא אמרנו מים, אבל אם הוא גם לחם, גם אישה, גם ריח ניחוח, והוא גם כל חלב להשם, בוא נשים אותו ראשון, אם הוא כזה מיוחד, ושאחרים נשים אחר כך. אבל אפשר היה להגיד לא, אין סדר כמו שאין מוקדם ומאוחר בתורה, אז גם אין מוקדם ומאוחר בקורבנות. היה צריך, אם הייתי שם את איזה ראשון, אז הייתי שואל למה איזה ראשון. אז זה באמת, זה שהאיזה ראשון. נכון, אפשר להגיד דבר כזה, נכון? או היה אפשר להגיד דבר כזה. אבל אם אנחנו מסתכלים אחר כך בקורבן חטאת, שזה החלק המקביל,
בקורבנות החובה. אני קורא בפרק ד', בפרק ד', פסוק כ"ז, ואם נפש אחת תחטא בשגגה, פה מדובר בקורבן חטאת, קורבן חובה. ואם נפש אחת תחטא בשגגה מעם הארץ, בעשותה אחת ממצוות אדוני אשר לא תעשנה ואשם, או הודעה אליו חטאתו אשר חטא, והביא קורבנו שעירת עזים, תמימה, נקבה, על חטאתו אשר חטא, פה זה רק נקבה, ומתחילים בשעירת עזים. ואני מדלג את החתימה של הקורבן עז, חטאת עז, ואת כל חלבה יסיר, כאשר הוסר החלב מעל זבח השלמים. פה מראים כמו שהיה בזבח השלמים, והקטיר הכהן המזבחה לריח ניחוח לאדוני, וכיפר עליו הכהן ונסלח לו. ואז, הפסוק הבא, ואם כבש יביא קורבנות לחטאת, נקבה תמימה יביא הנה. פה פתאום יש כבש. והחתימה, מדלג, סליחה, לקורבן עצמו, ואת כל החלבה יסיר כאשר יוסר כחלב הכבש מזבח השלמים. פה גם לומדים בסבח השלמים. ויקטר הכהן אותם מזבחה על אישי אדוני, וכיפר עליו הכהן על חטאתו אשר חטא ונסלח לו. פה משום מה אין איך ניחוח. פתאום זה נהיה נורא מעניין, כאילו, לפחות בשבילי. פתאום זה נהיה נורא מעניין, כל מילה. למה זה נמצא פה? כאילו, התורה מדייקת. כאילו, כל מילה שיש פה, הקדוש ברוך הוא הכתיב למשה, בנפרד. עכשיו תכתוב ככה, עכשיו תכתוב לירח ניחוח. עכשיו אל תכתוב לירח ניחוח. מה, אתה בטוח? כן, כן, אל תכתוב לירח ניחוח. עכשיו תביא את העז קודם. עכשיו את הכבש קודם. יופי, לא, עכשיו מקודם זה היה כבש קודם. בשלמים היה כבש קודם, ואחר כך עז. ועכשיו, בחטאת, העז מופיע ראשון, ואחר כך הכבש. איך זה מסתדר? קודם כל פתחנו עולם, ועיקר ההזמנה שלי זה תמשיכו לטייל בעולם הזה, כי תמשיכו לשאול את השאלה ותנסו לענות תשובות. ואני הולך, אני צועד בדרכם של גדולי האחרונים. כאילו הרמח"ל התחיל את זה בפתיחת העולם הזה, ומי שבאמת יצטיין בזה זה הרד"צ הופמן, הרב דוד צבי הופמן, והרש"ר הירש. ובדור שלנו, אה, הרב יוני גרוסמן, שזכיתי ללמוד אצלו את העולם הזה, יש שם אפילו ספר שלם, תורת הקורבנות, שהוא ממש פותח כל דבר בנפרד, אבל זו עבודה שהרש"ר הירש גם עשה, פשוט בשפה הרבה יותר לבבית ועכשווית, וגם בעיניי בצורה קצת יותר מקיפה וייעודית, כי הרש"ר הירש זה מופיע בתוך פירוש שלו הרץ על כל התורה. אז זה העולמות שיעזרו לכם. אבל פה אנחנו רק פותחים צוהר קטן. מי רוצה להציע? למה בשלמים הכבש מופיע קודם, ובחטאת, קודם כל העז מופיע? האמת שבשביל זה יש עוד הקדמה שצריך לעשות, שגם זה פתיחה אדירה של כל העולם הזה, של קורבנות, וזה מה ההבדל בין כבש ובין עז. אני שוב מבקש סליחה שאני עשיתי שוב זום אין, שוב ושוב ושוב. ואנחנו על הדרך הזנחנו הרבה מאוד שאלות שפתחנו. אבל מה ההבדל בין כבש ובין עז? קודם כל, במציאות, כבש ועז, לפני שאנחנו מגיעים למדרשים שמלווים את הפרשות האלה. במציאות כבש, אה, מכירים, כאילו, הדוגמה, צאן בעיקרון אה, זה שם כללי לכבשים ולעיזים. שניהם זה צאן. בקר זה פר או פרה, ואם מן הצאן קורבנו, הכוונה זה לכבשים ועיזים. כשאנחנו אומרים כצאן לטבח, הכוונה לכאורה זה לעיזים ולכבשים, אבל מה אנחנו חושבים כשאנחנו אומרים כצאן לטבח? הכבשים. לכבשים יש תכונה הרבה יותר עדרית, כלומר הולכים עם העדר. הראש שלהם הוא יותר למטה, כלומר הם הולכים, מוכנעים. זה הצאן. הם גם בראיית הצאן, אם יש פה רועי צאן, אז הם ודאי יוכלו להזדהות. מה יותר קל לראות? ודאי שכבשים, הם הולכים ביחד. עזים צריך הרבה מאוד קשיחות. האמת שלפני 3 שבועות פגשתי רועה צאן,
שהוא יותר אוהב לראות עיזים. יותר אתגר, הוא יותר אוהב את החיה, הוא יותר מתחבר, כאילו, הוא יותר קשוח איתם, זה זה מבטא בו חלקים אחרים, הוא יותר בקטע של עז, אבל אין מחלוקת שהעיזים, גם אפילו השם, אז, אין מחלוקת שהעיזים הם יותר מתפזרים וצריך יותר להשתלט עליהם, וכל אחד יש לו רצון משלו. הראש שלו למעלה יותר מורם מאשר הראש של כבש, כי יש לו את מה שהוא מחפש, יותר נועז, אפילו השם נועז, יש בו עז, יש בו עוז. המדרש אפילו מוסיף, כלומר, אז זה גם בגמרא, זה מופיע גם בגמרא וגם במדרש, ביום אם אני לא טועה, שעיזים לעומת כבשים שהם לא חצופים, לא חצופות, כבש אחד, סליחה, כבשים רבות, הכבש, אני עדיין לומד את השפה, אפילו כבש מכסה את הישבן שלו עם הזנב, עז מגלה את הישבן שלו. זה חוצפה, זה מתאים לעז, אל עז. כשרואים ביחד צאן, זה גם הגמרא מביאה, שמה ההבדל בין כבשים לעזים? רואים את העזים, את העזים, תמיד הולכים לפני זה, לפני הכבשים, הם רצים קדימה, הם פותחים את השטח. הכבשים מאחורה הולכים בעקבותם. ככה גם יהיה הגאולה, קודם כל יהיה תעוזה, יהיה פני הדוק כפני הכלב, יהיה חוצפה יתרה, ואחר כך יהיה את הנעימות. אבל ככה הולכים גם בראיית צאן, זה משהו שהגמרא מצביעה עליו. קודם כל העזים, אחר כך הכבשים. אפילו השם עז, כמו שאמרנו, שהוא נועז, לעומת כבש, שהוא כבוש, מוכנע. גם במעלייה למזבח, אין מדרגות. מדרגות זה תנועה של עלייה, ואחר כך מישור, ועלייה, ואחר כך מישור. מה יש בעלייה למזבח? יש כבש. כלומר זה עולה לאט, לאט, כמו כבש, כמו זה, מתקדמים. לאט לאט, בלי תנועות עזות, בלי נענועים. זה הדרגתי, זה בנחת. זאת התנועה של הכבש. לעומת התנועה של העז. שניהם קיימים, שניהם הם חיות כשרות. זה לא שאחד יותר טוב מהשני. כמו שאמרתי, פגשתי רועה צאן שמעדיף את העזים. יש גם הורים, ש... וזה לכל, אם יש הורה שאי פעם, פה, אם יש פה הורה שאי פעם ראה את הילדים של השכנים, שקדוש ברוך הוא יודע לשים אותם לידו. והילדים האלה שמגיעים לבית כנסת, כולם מגיעים לבית כנסת לכל התפילות, ומגיעים עם עניבה, עם חליפה כזה, ושותקים בתפילה, ועומדים, מתפללים כזה, או עם כוונה אפילו. אז אם יש הורה שאי פעם ראה את הילדים האלה, הולכים לבית כנסת כזה, וחושב, וואי, הילדים שלי וכולי, אז איפה אמא? יופי, יופי, אז תביא לי מוצץ בבקשה. תודה. היא על הרצפה, או אני יכולה להיות על הרצפה? היא יכולה להיות על הרצפה? לא, בסדר, סבי מוצץ חמור. בסדר, ערב טוב. זה הילדים עם העניבה, החליפה שמתפללים, בסדר? אז כל מי שאי פעם הקדוש ברוך הוא זימן לו, והקדוש ברוך הוא עושה את זה בכוונה, בסדר? זה לא טעות, זה לא להתעצבן, כי אפשר להתעצבן, זה לא יעזור, הקדוש ברוך הוא עשה את זה בכוונה. אז כל מי שאי פעם הביאו לו לפתח ביתו, דלתו, לשכנים שלו את הילדים האלה, שידע שכנראה שזה לא הצאן שהוא אמור לראות, כאילו, הוא היה משתעמם איתם. תודה רבה. יש אחד קטן בבקשה? כן, טוב, תודה. אתה יכול לסגור דלת חמור? תודה. שידע שזה לא הצאן, זה לא הצאן שבכלל מתאים לו לראות. זה לא אנשים שאמרו ללוות. כאילו, לא, זה לא היה עובד. כלומר, מילא, בסדר, הם היו הולכים לתפילה, ובונים שם, ומתייחסים יפה, ואז היו ילדים שבשבילך היו נורא משעממים, הם לא מגיעים למקומות שאתה היית רוצה להגיע, זה היה לך משעמם, אתה היית מאוכזב מהם, זה לא הילדים שלך, ופה מדברים על זה גם על ילדים שחוזרים בתשובה. לפעמים, האוילם חושב שילדים שחוזרים בתשובה, הם, הם לפעמים עוברים מסע כזה,
בגלל שההורים שלהם גם עברו מסע, והם גם יש להם מסע משלהם לעשות. בסדר, אפשר להבין את זה ככה. לדעתי, יש אפשרות גם להסתכל על זה בצורה אחרת. שקדוש ברוך הוא אלו נשמות מאוד מאוד יקרות בעולם העליון. והוא אמר, אני, מאוד מאוד חשוב לי שמי שיראה את הנשמות האלה, מי שילווה אותם בעולם, זה נשמות מאוד מאוד מדויקות. ודאג שהנשמות האלה של ההורים שלהם יהיו נשמות שחוזרים בתשובה, כי רק הם ראויים ללוות את הנשמות האלה. כלומר, זה עובד הפוך. שזימנו דווקא הורים שחוזרים בתשובה לנשמות האלה, שהיו צריכים דווקא הורים חוזרים בתשובה שיכולים ללוות נשמות בצורה מיוחדת שלהם. כי יש פה נשמות גדולות והם צריכים להיות בעולם בצורה מאוד מאוד מסוימת. אז אין פה יותר טוב ויותר רע. יש פה עניין עולם של השוואות, וזה מסוכן מאוד, כי זה מדויק, אבל אין פה יותר טוב ופחות טוב. יש את הדמות הכבשית, ויש את הדמות העזית. אפשר להמשיך לצייר גם את הדמות העזית, את הדמות הכבשית. כל אדם מבין את מה שיותר נוגע אליו. עכשיו, יכול להיות שיש גם אדם שיגיד, מה, אני מבין מה שיש לי בבית, יש לי עזים בבית פשוט. בסדר, למה יש לך עזים בבית? זה גם, יכול להיות שזה במקרה. אבל במקרה הזה זה או שהשם שם לך עזים בבית, או שאתה בחרת עזים שיהיה לך בבית. למה יש לך עזים בבית? אז מה האב טיפוס של יהודי עזי, לעומת יהודי כבשי? יהודי עזי זה יהודי שיש לו עוז. אדם שיש לו מעוף, אדם שיש לו אנרגיות, אדם שמגיע למקומות, אדם שהוא עוצמתי. הוא מאוד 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 אוהב, הוא מאוד מאוד שונא, הוא מאוד משקיע, הוא גם נופל. עליות וירידות. בסדר? זה יהודי של עליות וירידות. אחת הסיבות של השטן, זה בציורים נוצריים, וזה גם בבניאס, כאילו להבדיל, אה, בבניאס, מי שהיה בבניאס, אז יש שם, אחת הסיבות שנקרא בניאס, זה בגלל האל, שהוא נקרא בנון, האליל. ואחד הציונים שלו, וגם בתרבות הנוצרית של שטן, זה עם קרניים. אבל איזה קרניים? קרניים של עז. עז זה סמל של עוז. עוז שהרבה פעמים העוז הזה יכול להגיע לחטאים. כבש לא מגיע לאזורים האלה. עז יכול להגיע לאזורים בעייתיים, כי הוא הולך עם העוז שלו. השם ברא אותו ככה, הוא אמור להיות ככה, הוא לא אמור להיות כבש, זה לא יעזור לו, גם אם הוא יחליט שהוא כבש והוא חונק את החיים שלו, הוא אמור להיות כבש מעכשיו, זה לא יעזור לו. הוא עז, הוא נברא עז, הוא אמור להיות עז, השם רוצה את העוצמות האלה, אבל העוצמות האלה יכולות להידרדר למקומות בעייתיים לפעמים, כי זה מה שקורה עם עזים. וזה לעומת כבש. מה זה היהודי הכבשי? יהודי כבשי, זה יהודי שהוא הולך עם העדר, הולך עם מה שאמור להיות. הוא צייתן, לא צריך לרדוף אחריו, לא צריך לזרוק אבנים. אם אומרים לו לא לאכול משהו, הוא לא אוכל, מספיק לדחוף אותו קצת, והוא זז. זה כבש, זה יהודי כבשי. עכשיו, אם אנחנו ניכנס לבית המקדש, ואנחנו נגיד כהנים בית המקדש, סליחה, לפני שנרץ, רק כאילו רגע של זיהוי, דו-שלבי. שלב ראשון של האם לדעתי אני יותר איזי, או שאני יותר כבשי. והשלב השני, של אם אני יותר איזי או יותר כבשי, זה הפנמה שהשם ברא אותי ככה. אני יכול לחנוק את עצמי, אם נבראתי כבש. ואני רואה שיש עצמות יפות בעז, ואני רואה חבל, נמאס להיות תמיד הזה שככה וככה וככה, והעזים בינתיים עושים כל מיני דברים אחרים, ותנסה להיות עז. בסדר? אם אתה כבש, תנסה להיות עז. זה לא יחזיק. כבש שמנסה להיות עז יותר מדי, הוא יהיה עייף, הוא יהיה מותש, זה לא המקום שלו. תודה רבה. לא טוב. זה ישחוק אותו, זה יתיש אותו, זה לא יעבוד. זה לא יעבוד, זה יוציא אותו שוב ושוב מחוץ לאזורי הנוחות שלו, זה יגמול את הכוחות, והוא גם ירגיש שהוא לא טבעי, הוא לא במקום שהוא אמור להיות. זה לא טבעי, זה לא מה שהוא מחפש. ועז, שיגיד, וואי, כבר נמאס לו בעליות וירידות, ותן לי להתיישר ולהיות פשוט ללכת עם העדר ולעשות
מספיק מה שמוטל עליי להגיע תמיד למה שצריך, באמצעות כבש, הוא יחנוק את החיים שלו. זה לא מה שהוא נועד להיות. השלב הראשון של זיהוי זה לראות, כנראה, כנראה, ב-60% או 70% מהזמן שלי, או מהנטיות הנפשיות שלי, אני כבש או אני עז. בשלב שני, כנראה שאולי גם יש מישהו שהוא ברובו הוא כבש, ויש אזורים מסוימים שפתאום הוא נהיה עז. אבל השלב השני זה ההפנמה, זה הקבלה של זה, להגיד, אני כזה, השם ברא אותי ככזה. זה הצורה של עבודת השם שלי. עובדה שיש לי דרך להגיע לבית המקדש ולהקריב קורבן שהוא מתאים לי, שהוא מזוהה איתי, והוא לא השני, זה נועד לי. וקבלה שאני כזה, וזה צורת עבודת השם שלי. ואני יכול גם להתנסות בצורת עבודת השם אחרות, ואולי אני אגלה שכן זה מתאים לי, בחלק אחוז מסוים מהזמן. אבל עם מה שכן כבר שלי, להשתלם עם זה, להשלים עם זה, לראות מה הכוחות והיופי של זה. זאת הקבלה הראשונה. שלמה אני יותר, כבש או עז. ואיפה אנחנו יותר נצפה לראות קורבן שלמים? אם אני עכשיו כהן ואני עכשיו אחראי על הכניסה של בית המקדש, אני כאילו בדיוק כאילו בכניסה, בקליטה, במיון של בית המקדש, בכניסה, ואני עכשיו קולט לכל מי שנכנס, ואני אומר, מה הבאת? ואני רואה שזה אה, זה פרה. אז פרה זה ודאי עולה. אני רואה שזה כבש, או שאני רואה שזה כבשה. ואומרים, טוב, מה זה? מה הבאת? אני אומר שלמים, זה שלמים, לא... קבלת הקהל, המיון אומר, זה שלמים. טוב, אז את מי אני מצפה לראות? במחלקת השלמים. משם מכניס קודם כל, תנו לי כהן אחד לשלמים בבקשה. אה, אז מה אני מצפה לראות? איזה בהמה מן הסתם אני אראה יותר באזור של השלמים? או שעכשיו נכנס מישהו לתוך בית המקדש, ואומר, איזה קורבן אתה? אני חטאת. תביא לי בבקשה כהן אחד לתפעל את החטאת. אז מן הסתם איזה בהמה זה יהיה בחטאת? את מי אני אראה בשלמים? כנראה יותר את הכבש, שהוא הולך לפי התלם, הוא עושה את מה שמוטל עליו, זה טוב, זה הולך, זה מסתדר, זה מה שאמור להיות, ופשוט לדעת שאני הולך עם השם, וזה על מי מנוחות ינעלני, כצאן הזה, ככבש הזה שהולך עם השם. אז אני רוצה לבטא את ההליכה ביחד עם השם, את המתיקות הזאת של ההליכה על מי מנוחות ביחד עם השם, רוצה לבטא את זה בקורבן, אז אני אביא קורבן כבש. בדרך כלל נראה יותר, כלומר יותר טבעי לקורבן שלמים זה שזה יהיה כבש. את מי נראה יותר בקורבן חטאת? יבוא החטאת לבית המקדש, כנראה שזה יהיה עז. והקורבן יגיד, מה המצב? הוא כבר מכיר אותו, הוא מגיע 5 פעמים בשנה. עוד פעם אתה, טוב, יאללה, בוא, יש לך גם מקום אצלנו, בוא, קדימה, העז הגיע. ובגלל זה, מה מופיע קודם בשלמים? איזה קורבן מופיע קודם בשלמים? הכבש מופיע קודם. ואיזה קורבן מופיע קודם בחטאת? העז מופיע קודם בחטאת, כי זה יותר טבעי שהוא יבוא. אבל ממילא, מה יקרה? אם 4 פעמים השלמים מגיע, כאילו הכבש, העז מגיע להביא שלמים, או האיש של העז מביא עז לחטאת. ואז סוף סוף יום אחד עולה אדם עם העז, אחרי תקופה, ואומר, תשמע, אני פשוט בתקופה שאני חי עם השם. אני מרגיש את זה, מן הסתם יותר בעוצמה מאשר איש הכבש. אני מוצא סוף סוף, אחרי שהצלחתי הצלחה קטנה, רוצה להביא קורבן שלמים לבית המקדש. אז העז עולה, ואם עזר קורבנו ויקרבו לפני השם. אז זה הקורבן, הכהן אומר, מה המצב יוסי? כלומר, מה הבאת? אז מה הבאת? חטאת? זה לא הבאתי שלמים. מה? שלמים? יאללה, קדימה, בוא תכנס, בוא נעשה לך שלמים, מעולה. והוא חוגג, וכל הכהנים אומרים, מה יוסי בשלמים? כולם חוגגים וצוהלים, שסוף סוף האיש הזה שהוא עבר כל כך הרבה, מצליח בעצמו להגיע למקום
שהוא בוחר לעלות לרגל לבית המקדש. הוא בוחר לערוך סעודה עם השם. הוא בוחר בקשר עם השם, והוא לא מתבייש, והוא לא אומר, טוב, עוד פעם אני מגיע בבושת פנים. אני רוצה להיות אדם כזה, לא רק שהכוהנים שמחים, גם השם שמח, וזה גם החתימה. לחם אישה, לריח ניחוח כל החלב להשם. זה ריח ניחוח, כי זה מתוק כביכול בנחיריים של השם, אין השם נחיריים, אבל זה מתוק לא רק בעיני הכוהנים, לא רק הכוהנים צוהלים, אלא גם הקדוש ברוך הוא בעצמו, צוהל ושמח. לא רק זה, אבל גם, איזה קטע. כן, כן. לא רק ככה בשלמים, אלא גם בחטאת. למרות שהוא מגיע כבר 4 פעמים, והשלמים והכבש יותר נדיר שהוא יגיע, עדיין, למרות שזו פעם השישית או העשירית שהוא מגיע, עדיין השם מכניס אותו, והשם מגיב לו והקטיר הכהן המזבחה, להריח ניחוח להשם. כל פעם שאתה מגיע, גם אם אתה מגיע בגלל שהיית חייב להגיע, כי זה קורבן חטאת וקורבן חובה, עדיין זה לא ריח ניחוח. הריח ניחוח הזה הוא לא מופיע בכבש. החתימה של הכבש הוא כאשר יוסר החלב הכסף מזבח השלמים והקטיר הכהן אותם במזבחה על אישי, אישי אדוני, וכיפר עליו הכהן על חטאתו אשר חטא ונסלח לו. אפשר עוד 3 דקות? כן? תודה. משהו שגם מיוחד שיש פה, שאין אין ב... שאין בעולם, זה שהחתימה היא לא יהודית. כלומר, זה לא, אין פה את הריח ניחוח הזה שהיה. ובהשוואה לשלמים, אז גם, אם אנחנו מסתכלים עוד פעם על קורבן השלמים, ומסתכלים על הכבש, שהוא יוכל מגיע כמה פעמים בשנה, אם כסף הוא מקריב את קורבנו והקריב אותו לפני השם, אז ויקטרו הכהן המזבחה לחם אישה לאדוני. פה זה מעולה, לחם, אולי זה משהו יומיומי. פה אני לא אפתח את המילה לחם, כי אני כן רוצה לסגור את מה שעשינו ולהתמקד בזה. אבל אין פה את הריח ניחוח, יש פה לחם אישה לאדוני. אז לכל העזים שהם מתבאסים ואוכלים את עצמם על כמה שהם בעליות וירידות, לדעת שכשאתם כן מגיעים לבית המקדש, מבחירה ומרצון, ועם פנים מורמות, ולא פנים כבושות, ולא פנים אה, כסובות, כבשיות, כבשיות, אז אתם מגיעים כן אחרי רצון ואחרי בחירה, אז אתם נמצאים במקום של לחם אישה לריח ניחוח להשם. זה כן מקום של רצון. ואנחנו רואים את זה גם בתפילה, בתפילת ראש חודש. מה יש מיוחד בתפילת ראש חודש? איפה מזכירים כבשים בתפילת ראש חודש? או עזים בתפילת ראש חודש, שמראה בדיוק על זה. או לפני כן, מה בכלל, מה אחד הקורבנות המיוחדים לראש חודש? יש את הקורבן התמיד. אני פשוט פותח את זה פה ברשותכם. יש את הקורבן התמיד, שזה 2 כבשים, כי זה התמיד, זה יותר מתאים ללחם אישה. וכל יום יש 2 קורבנות, אנחנו תמיד הולכים עם השם, יש קשר שהוא לא נותר, כלומר זה הצד שלנו שהוא יותר כבשי, הצד שלנו שהוא באמת כל הזמן הולך עם השם. זה הצד הכבשי. ומה יש בראש חודש? איזה, איזה קורבן מיוחד. יש שעיר. יש שעיר של ראש חודש. שעיר זה עז. כי משהו שיש בראש חודש זה כנגד הלבנה. הלבנה מתמלאת ומתרוקנת, מתמלאת ומתרוקנת. לפעמים חסרה, לפעמים בירידה, לפעמים בעלייה. זה מבטא שלא כמו הכבש, שזה יותר דומה לשמש, זה יותר דומה למקום השלם שלנו עם השם, שהוא תמיד קיים, הקשר התמידי שלא נותק, שלא מתנתק. השעיר יותר מבטא את האזור הנופל וקם שלנו, המתמלא ומתרוקן. ובגלל זה בראש חודש אנחנו מביאים
מביאים את העז. משה חודשים לעמך נתת, זמן כפרה לכל תולדותם, בהיותם מקריבים לפניך זבחי רצון, זבחים זה בדרך כלל שלמים, לאו דווקא, אבל בדרך כלל זה שלמים, זבח שלמים זה גם נקרא, זבחים, הקלאסי של הזבח זה שלמים, סליחה, זה שלמים וזה כבש, זבחי רצון, ושעירי חטאת לכפר באדם, אז אנחנו מביאים גם שעירים, עזים של חטאת, לכפר באדם, כי יש לנו גם את המקום העזי שלנו, שהוא נופל, ואחרי זה הוא קם, הוא מגיע לבית מקדש, הוא מביא חטאת. אז זה מה שהיה, זמן כפר הזה היה, זמן כפר על כל תולדותם, שעירי חטאת לכפר באדם. זיכרון לכולם תהיו ותשועת נפשם מיד שונא. ומה יהיה לעתיד לבוא? במצב העוד יותר שלם. זה שלא רק האזורים השלמים והכבשיים והשלמים, שלמיים שלנו, הם יבואו לידי ביטוי בקשר עם הקדוש ברוך הוא, ואנחנו נגלה שכל האזורים שאנחנו נתבאסנו עליהם, כל האזורים העזיים שלנו, גם הם יש להם מקום בקשר התמידי עם השם. מזבח חדש בציון תכין, ועולת ראש חודש נעלה עליו, ושעירי עזים נעשה ורצון. את השעירים האלה אנחנו נעשה ברצון, לא רק את הזבחים, לא רק את כבש נביא ברצון, אלא גם את העזים נעשה ברצון. ובוועדת בית המקדש, ואז בוועדת בית המקדש נשמח כולנו. ושואל דוד עבדך, דוד יותר כבש ויותר עז. יש לו כל מיני עליות וירידות, זה ספר תהילים, מזה נולד ספר תהילים. ובשואל דוד עבדך, הוא גם ירח, הוא כנגד הלבנה, הוא כנגד צפיית המלכות. ובשואל דוד עבדך, נשמעים ביריך, אמורים לפני מזבחיך. ואז גם אהבת עולם, תביא להם ברית אבות, לבנים תזכור. ואז אנחנו אומרים, יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתעלנו בשמחה. יש גם כתוב לארצנו, בסדר? תעלנו בשמחה לארצנו, אבל אפשר גם לקרוא את זה, יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתעלנו בשמחה. זה מה שיהיה. כשאנחנו עולים בשמחה, שמחה נהיית יותר עוצמתית כשיש את העז, יותר שלמה כשיש את הצד של העז הזה. כשהעז והכבש יודעים לגור ביחד. צריך בשביל זה גם נמר וגם אה, אריה. אבל יש חידוש גדול בזה שהכבש והעז יודעים לחיות ביחד, וזה מביא שמחה שלמה לעם ישראל כלפי השם. באמת העיקר מבחינתי זה שתפתחו את זה כאילו הלאה, למה שלא פתחנו, למה שכן דילגנו עליו. אבל כן אפשר כבר לזהות את האזורים שבהם אם אני הייתי ניגש לבית המקדש, איזה קורבן בדיוק אני הייתי מביא היום, איזה הייתי מביא עוד חודש. כשאנחנו נתמלא מזה ואנחנו ניגש לתפילה עם המקום המלא הזה של תפילה כשלמים של כבש, כשלמים של עז, כחטאת, כעולה של פר, די כעולה של עוף, די כשאנחנו ניגש ככה, אז אנחנו ממלאים את התפילות שלנו. כשיבוא בית המקדש, הוא יבוא והוא יתמלא במה שכבר מילאנו בו, ואז הוא יהיה ראוי לעמוד. נצח נצחים בעזרת השם. שיהיה שבת שלום בעזרת השם, תפילות טובות, קורבנות טובות בעזרת השם בקרוב.